תקשיב, כמה תיקיות פתוחות לך במחשב, הכל זמן, תגיד לי עוזי, כשאתה עושה שומה, אז אתה עושה כמה שומות במקביל, כלומר אתה קופץ משומה לשומה, או שאתה עושה שומה, מסיים אותה וממשיך הלאה. אי אפשר לקפוץ על כמה שומות במקביל, אבל יש מלא מסמכים. עם כל הכבוד, PDF שלי זה 20-30 אתה לא נורמלי, שיטים שפתוחים אחד על השני. אני עובד עכשיו על אזור תעשייה, עושה עסקת השוואה, צריך לבדוק מלא תוכניות באזור תעשייה. אז אתה עושה השוואה של כל השומות לפני שאני עושה, לא, אני לוקח חוזה ספציפי. אני לוקח כמה חוזים. כל חוזה מדובר על נכס אחר. כל נכס יש לו טבעות אחרות, כלומר תוכניות אחרות, ותוכניות קודמות אחרות, ואתה צריך לבדוק כמה זכויות יש לו, ומה באמת מכרו. זה הרבה... תגיד לי, משתפים פעולה אנשים רק אם זה עוזר להם. רק אם זה עוזר להם. ברור. כל אינטרסים. למה אצלך לא? זה לא עובד ככה? תמיד זה ככה. לא, אצלי זה ליראת שמיים. כן? כן. אחד משמעית. ערב טוב, רואי. ערב טוב, עוזי, מה נשמע? מעולה. איך היה השבוע? היה שבועיים, היה מעולים. אתה יודע, שבועיים, היה לנו יום העצמאות בשבועיים האלה? לא. זה היה אחרי יום העצמאות, בפודקאסט הקודם. היה שבועיים שהם קצת רגועים. כן. מה זה? לא, עברה תמונה, רציתי להראות לך, עברה. אני עם הפרעות קשב, אתה לא יכול פתאום להפנות אותי לדברים אחרים, אני כל החוט מחשבה שלי משתנה ב-180 מעלות. אפרופו הפרעות קשב, אני היום הייתי עם רטלין. מאוד. היו שבועיים שהם רגועים יחסית, כן? לא חג, לא חג, אבל אנחנו עדיין במלחמה, לצערנו, ואנחנו מקווים שיסתיים מתישהו בקרוב. שיסתיים בקרוב, בניצחון מוחלט, והחטופים יחזרו הביתה, בכולם, והכל יחזור לכנות. ולצערי, הילד שלי חוזר למילואים שבוע הבא, לעזה. עזה? כן. אחרי 4 חודשים צו 8, וחודשיים מנוחה בבית, החליטו להחזיר אותו למילואים. כל הכבוד, כל הכבוד. כן. שלו בהצלחה, ובעזרת השם יחזור יחד עם כל האחרים. אמן, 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 אמן. והיה לנו עוד עניינים השבוע. בנק ישראל החליט להשאיר את הריבית. 4.5%. דיברו לפני כמה חודשים שהריבית הולכת לרדת. אני לא מבין מה קורה. נכון, דיברו לפני חצי שנה שהריבית באמצע 2024 תרד, אבל בינתיים קרתה מלחמה, והאינפלציה לא כזאת יורדת מהר, ויחכו. כי אני אגיד לך, כי יש אנשים שרוצים לקנות את הבית בשיקגו. אתה יודע על איזה בית אני מדבר? שמעתי שיש איזה משהו שם. הבית, משכחו אותי בבית, עומד למחירה ב$5.5 מיליון. זה בית שיושב על חצי דונם, 5 חדרים, בסגנון גיאורגי, ככה זה לפי התיאור בגלובס. תקשיב, זה חתיכת... תגיד לי, בנו את הבית הזה לסרט או שהוא היה בנוי? זה שאלה, לא, לדעתי זה היה בנוי, אבל התאים להם, אין לי מושג. וזה אבל תקשיב, זה מגניב לגור בבית כזה, שאתה רואה את הסרט, ואתה אומר, הנה החדר של הילד, של דני, שם היה את ה... השאלה אם זה בית שהוא מוגדר כבית לשימור כזה, שבאים לבקר, באים להצטלם שם. אתה יכול לעשות מזה כסף? אני יודע שהבית הזה, מי שמוכר אותו עכשיו, ב-2012 הוא נמכר, ב$1.5 מיליון, והיום הם מוכרים אותו ב$5.5, כלומר ברווח יפה. אמנם עבר כמעט יותר מ10 שנים, אבל לא יודע אם בנו אותו במיוחד בשביל הזה, אבל תקשיב, זה נראה לי חוויה לגור בבית שהצטלם בו סרט, שהיה סרט גדול ובכל העולם. זה חוויה, אבל חוויה הזאת נגמרת אחרי 2 שעתיים. אם אתה לא עושה מזה כסף... לא הכל זה כסף. לא הכל, אבל הרוב. אבל הרוב. לפחות בנדל"ן. אז בוא נדבר על מחירה של בתים היום. יאללה. תקשיב, פודקאסט שבוע שעבר, לפני שבועיים, סליחה. אפרופו הבחור הזה שחשב להיות מתווך, וראיינתי אותו, ראיינתי אותך, כדי שהוא יבין מה זה. אז הוא ירד מהרעיון הזה להיות מתווך. השירות לא עשיתי שירות טוב. לא, עשית שירות מעולה, דרך אגב, הוא סוף סוף הבין שבאמת יש פה עבודה קשה. כי זה תופעה של כולם, כולם בטוחים שזה כסף מהיר, קל
וגדול, וזה לא נכון, כאילו כסף גדול יכול להיות, אבל זה באמת כאילו, העולם של המתווך הוא עולם לא כזה פשוט, כמו שזה נשמע, שעושים כסף את ה2% שלהם. הרבה אנשים שמים משקפיים ורודות ונכנסים לתחום הזה, ולכן, דרך אגב, זה אחד התחומים שהחסמי כניסה והיציאה הם מאוד מאוד נמוכים. החסמי כניסה זה מבחן בו לא צריך להיות פרופסור כדי לעבור אותו, והחסמי יציאה הם כלום. כי אין לך באמת, בתור התחלה לפחות, אין לך איזה השקעות כספיות שאתה משקיע, מה השקעת, פרסום, לא משהו כמו עכשיו פתחת בית קפה, וכיסאות, ואת כל הדברים שמסביב, וכל הדברים. כאן החסמי כניסה, ובמיוחד החסמי יציאה, הם מאוד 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 קלים. אז אנשים באים, מנסים את מזלם, רואים שזה לא זה, והולכים, ובאמת מעטים מהאנשים, שמצליחים לשרוד את השנה הראשונה, את השנה השנייה, וכאלה שבאמת מתפרנסים מזה בצורה טובה וראויה. בוא נדבר היום על מחירה של בית, עוזי. כן, תגיד לי, נכון, אמרנו צריך מתווך, זה חשוב. בוא נחליט שכאילו מוכרים בלי מתווך. בלי שום קשר למתווך. אני רוצה להבין, אנחנו מבינים שזה זמן די טוב לקנות, כן? כי המחירים אמורים לעלות. אבל בשביל לקנות, מי שיש לו דירה צריך למכור את הדירה שלו. נכון. אז בוא ניתן לאנשים אני חושב שאת 2% שלנו, אמנם זה קצת יותר מטיפ אחד, כי יש לנו הרבה טיפים לתת, מה אנחנו ממליצים לאנשים שרוצים למכור את הבית שלהם, ולמכור אותו במחיר הכי גבוה, כדי להוציא את אז בוא נשאל שאלה כזאת, מה השלב הראשון שצריך לעשות כשיוצאים למחירה? מה השלב הראשון? להחליט. להחליט שרוצים למכור. להחליט שאני באמת רוצה למכור, וההחלטה הזאת מגיעה משאלה של למה אני מוכר, ומה המטרה הסופית שלי, ואיך אני מבצע את זה, ומה האסטרטגיה, ומה הטקטיקה, ואיך אני מנהל את כל הסיפור הזה. אתה יודע, לפני כמה שנים טובות, באתי ללקוח שהיה לו דירת גן 4 חדרים, וישבנו ודיברנו, ואז אני אומר לו, אוקיי, תגיד לי, מכרנו לך עכשיו את הבית, מה אתה קונה? אז אומר לי, תקשיב, אני רוצה דירת גן 4 חדרים. אז אמרתי לו, אבל מה, יש לך עכשיו דירת גן 4 חדרים? לא, אני רוצה דירת 4 חדרים באזור אחר, כי א', ב', ג', ד'. ואז אחרי שכאילו זה נשמע קצת מצחיק, שבן אדם עם 4 עם גינה רוצה לעבור ל4 עם גינה, אתה מבין רגע שהיה לו כאן איזה מחשבה אחרת, כי חשוב לו לעבור לגור ליד חמותו, שזה כבר שאלה למה בן אדם רוצה לעבור לגור ליד חמתו. אבל... אתה אומר, איפה הרציונל בכלל? איפה המחשבה הזאת? הפוך, תברח. אבל... והבית ספר של הילדים שהיה חשוב לו שיהיה קרוב, ותחבורה ציבורית לילדים שלו שכבר גדלו ונוסעים ביחד, נוסעים בתחבורה ציבורית. אז כאילו הדברים האלה הם כן מאוד מאוד חשובים. והשאלה שבאמת שאני אומר ללקוחות, ולאנשים שמוכרים את הדירה, רגע, אוקיי, מכרנו את הדירה, מה מחר בבוקר? מה אתה קונה במקום? יש לך כסף לקנות את הדבר הזה במקום? כלומר, מה... בואי ככה, יש הרבה שאלות שצריך לשאול את עצמך לפני שאתה בכלל פרסם הודעה. מחליט ללכת לפרסום דירה, כי בסופו של דבר יכול להיות שאתה... קרה לנו כמה פעמים, סיפרת לי את הסיפורים האלה, שאנשים באים ואומרים, אנחנו רוצים למכור את הבית ב2.5, סתם דוגמה, זרקתי מספר, ולמחרת מישהו בא עם 2.7, והם כאילו קיבלו מחיר יותר גבוה ממה שהם רצו, והם צריכים לקבל החלטה מחר שהם מוכרים, כי הם קיבלו הצעה נפלאה. נכון. והם לא כזה בטוחים שהם רוצים למכור, לאן הם הולכים, כמה זמן פינוי. אז לכן אני אומר, לפני שישבת בבית ודיברת עם אשתך, או שעוד נכון אשתך אמרה לך, אני רוצה למכור את הדירה, מעולה. תעצרו רגע, תחשבו מה השלב הבא, מה ההחלטה, מה אנחנו עושים, בכמה אנחנו מוכרים, מה בכסף שיש לנו, אם יש לנו כסף להוסיף, מה אני קונה במקום, למה אני קונה במקום, דרך אגב, לפעמים אנשים רוצים למכור את הדירה שלהם, כדי לקנות דירה אחרת עם חדר אחד נוסף, אבל יש דירות, שאתה יכול לשפץ אותם, יש חלל, יש משהו, יש כל מיני דברים, אפשרויות כאלה ואחרות, שכן אתה יכול להוסיף, בשיפוץ נכון, אתה יכול להוסיף את החדר הזה, או לשפץ את הבית כדי לייצר סביבה יותר נעימה.
כלומר, הדברים האלה לפעמים לא תמיד חייבים למכור את הבית, אבל ברגע שמחליטים למכור את הבית, אתה צריך באמת, אני חוזר על זה בפעם השלישית, כן, חייבים להבין מה השלב הבא. דרך אגב, יש שאלה מאוד מאוד חזקה אצל מוכרים של דירות, מה לעשות קודם למכור ואז לקנות, או אולי קודם לקנות ואז למכור. וזו שאלה שאני נתקל איתה ביום יום, ברמה יומיומית. ודרך אגב, אין לזה תשובה, זה שאלת $1,000,000, אין לזה תשובה. אני כן יכול להגיד שאם יש לך כסף בכיס, לקנות דירה לפני שאתה מוכר, אז השאלה הזאת היא בכלל יכולה להישאל. אני חושב שתשובה לשאלה הזאת צריכה להיות באיזה שוק אנחנו, כי תמיד בתור מתווכים, שמאים, בכלל אנשים שמתעסקים בנדל"ן, אנחנו תמיד מדברים על זה שזה שוק של מוכרים או שוק של קונים. כי הרבה פעמים זה שיש לך היצע גדול של דירות, אז אולי כדאי לך למכור מהר, לא משנה, אתה תמצא מהר דירה. ואם אתה בשוק של קונים, שאין הרבה היצע, אז אולי באמת כדאי קודם כל למצוא את הדירה. אתה יודע, לפני כמה שנים, ממש אחרי הקורונה, שהמחירים עלו ועלו ועלו, וכל חודש הייתה עליית מחירים, אז אני המלצתי לאנשים, חבר'ה, תקשיבו, תמתינו עם הדירה שלכם, תקנו דירה, תקנו במחיר של היום, שזה X, ותמכרו את הדירה שלכם מחר, שזה מחיר X פלוס, ותרוויחו אותה חודשיים 3 האלה, ואז הייתה באמת עליית מחירים מאוד מאוד גבוהה, ממש אחרי הקורונה. השאלה הזאת היא נכונה, רק אם יש לך כסף, 300-400 אלף שקל, לתת לדירה שאתה רוצה לקנות. אם אין לך את ה-300-400 אלף שקל להון העצמי הראשוני הזה, אז השאלה הזאת היא לא רלוונטית, אתה צריך למכור, קבל את הכסף, ומהמחירה של הכסף אתה קונה. עכשיו, במצב כזה, אני כן ממליץ ללקוחות, בשלב הזה, לתת פינוי על הדירה שלהם כמה שיותר ארוך. מה זה כמה שיותר ארוך? ארוך מדי יעכב את המחירה. קצר מדי, מגביל אותם בקנייה. אם הסטנדרט זה 5-6 חודשים זמן פינוי, וזה באמת הסטנדרט? בוא, לאנשים שלא מכירים, תראה, פינוי של 5-6 חודשים זה הסטנדרט, כן. באדם שמוכר את הדירה שלו, אתה אומר, הסטנדרט, רוב העסקאות זה חצי שנה. חצי שנה, 5-6 חודשים פינוי, כמובן בהתאמות לכאן ולכאן, ואני לאנשים שצריכים לקנות דירה. כלומר, מה יחשב חריג? לנמוך? מעל שנה. מעל שנה זה כבר חריג? שנה זה כבר בעייתי, כן. אז לא מעל שנה, כאילו כבר, אתה אומר... אבל עוד הפעם, יכול להיות שפינוי ארוך זה טוב לי, ויכול להיות שפינוי קצר זה טוב לי. לא, מדבר על באדם שעכשיו בא, חושב למכור את הדירה. הוא צריך להבין איפה הוא עומד. הסטנדרט הוא חצי שנה, והרבה פעמים אנשים שעוד לא קנו דירה, אני מציע להם במחירה של הדירה, וכשאני מנהל עבורם את המשא ומתן, אני מתעקש ממש על 8 חודשי פינוי. ולמה? כי מכרת את הדירה, יש לך חודש-חודשיים לחפש דירה, ולתת עוד חצי שנה בסטנדרט לדירה שאתה רוצה לקנות. ואז ככה אתה איפשהו מבטח את עצמך. דרך אגב, היה לי פעם סיפור על מישהו שמכרתי לו דירה, והוא קיבל הצעה מאוד מאוד טובה, אבל עם פינוי מאוד מאוד קצר של איזה 3 חודשים, לא מחתימת החוזה, מיום המשא ומתן. בא אליו קונה, אמר לו, תקשיב, אני מוכן לשלם לך יותר, אבל עוד 3 חודשים מהיום, ממש. היום אנחנו אתה מחוץ לבית. אתה מחוץ לבית. עכשיו, זה משפחה עם 5 ילדים. אני אמרתי לו, תקשיב, אני במקומך לא מוכר. כאילו, בסדר, נכון, קיבלת סכום יפה, אפשר לשכפל סכום כזה מחר בבוקר, עוד חודש, עוד חודשיים, עוד שבוע. לא כזה עכשיו משהו, אבל... והוא כן החליט לקחת את העסקה הזאת, ואני שהייתי המתווך שלו, היה לי סוג של אחריות, אוקיי, מכרתי לך את הבית, עכשיו בוא נמצא בית. עכשיו, 3 חודשים, למצוא דירה, לחתום על החוזה, ולהיכנס, זה בלתי אפשרי. השם היה איתו, מצאנו דירה תוך 1.5 שבועות, עם בן אדם שהיה צריך עם כניסה מיידית, מה שנקרא, וזה פתר לנו את הסיפור הזה. אבל הוא לקח כאן סיכון מטורף. עוד הפעם, 8 חודשים, אם לא מכרת, 6 חודשים, אם לא קנית, 6 חודשים זה הזמן הסטנדרט. אני חושב שצריך לקמת את זה כמו כלכלנים, לקמת את זה למחירים ולכסף. אולי כמו שמאי, אני לא יודע. כלומר, אם קיבלת 3 חודשים פינוי, אוקיי. במקום חצי שנה שזה סביר. אוקיי. וה3 חודשים האלה נתנו לך עוד 100,000 שקל. אוקיי. שזה הרבה כסף, 100,000 שקל.
ל6 חודשים, ל3 חודשים אנחנו מדברים, כן? ב100,000 שקל אתה יכול להשכיר דירה ב10,000 שקל, אתה יכול להביא מפנים שיפנו לך את הבית. אבל הוואג'ה הרס, סוזי, הוואג'ה הרס, לעבור מהדירה לדירה סחורה, ואחר כך לחזור לבית לקנות בית. הכל עניין של כסף. אם שכירות עולה לך 3 חודשים 30,000 שקל. אבל אתה לא יכול לקחת בית ל3 חודשים. בגלל זה אתה משלם 10,000 שקל ולא 8,000 שקל. אוקיי. וסבלים וצבע לבית החדש יהיה לך עוד 20,000 שקל. בהגזמה, בפראות, כן? גם יעטפו לך ויסדרו לך את הבית אחרי זה. אוקיי. והרווחת 50,000 שקל, הוצאת 50,000 שקל, אבל הרווחת בסופו של דבר 50,000 שקל. אני לא יודע מה הייתי עושה בשביל 50,000 שקל דבר כזה. זה הכל עניין של, כי אם אתה מראה ללקוח שלך, ואתה אומר לו, תקשיב, יש לך פה 50,000 שקל, מביאים לך, אני לוקח לך את כל הדברים, שם לך בדירה ליד, מזכיר לך דירה ב10,000 שקל. אתה מסתכל על זה בצורה קרה. אני מסתכל על זה מהחור של הגרוש, אבל בסופו של דבר זה עניין כלכלי. אני לא חושב שזה רק עניין כלכלי, כי יש גם כאן עניין, אתה יודע, יש שאלה, בוא נדבר על הפרק של הקונים, נדבר על זה, אבל יש שאלה, מה לקנות, דירה משופצת או לשיפוץ? וזו שאלה, כי לשיפוץ אני קונה במחיר הרבה יותר נמוך, אני משפץ איך שאני רוצה, משופצת אני משלם מחיר יותר גבוה, אבל אני נכנס לדירה שאני לא צריך לשים איזה. אני קניתי דירה שאני צריך לשפץ אותה, לבנות אותה, נכון? לא יודע מה הייתי עושה את המהלך הזה. אני לא בן אדם שיודע, אני לא בן אדם שיודע להחזיק מברג, ועכשיו עם כל הסיפור... כמה עולה לך שיפוץ? סתם דוגמה, בוא נזרוק סתם, בלי שמס הכנסה שומע אותנו. כמה עולה לי השיפוץ? מיליון שקל. הלוואה 300. מיליון שקל. לא, שיפוץ, אני לא מדבר על תוספת בנייה. נו. שיפוץ. 300,000 שקל. נו. היית מוכן לשלם 500,000 שקל יותר בשביל דירה משופצת? יכול להיות שכן. בשביל 200,000 שקל? כן, כן. למה? כן. כי זה וואג'ה הרס. זה וואג'ה הרס גדול מאוד שהוא... תקשיב, יש אנשים שלא בנויים לשפץ את הבתים שלהם. לא בנויים לזה. אני אומר לך, אני אישית לא בנוי לזה. אני משתגע מזה. אני רואה קבלן ערבי שבא לתת לי הצעת מחיר, אני אומר, איפה הוא בא לדפוק אותי? לא בא לי, אחי, לא בא לי. אני הייתי מוכן לשלם עוד סכום יותר גבוה, לא יודע, 200,000 שקל. אבל אתה אומר, אני הייתי מוכן לשלם 500,000 שקל. אני הייתי מוכן לשלם סכום יותר גבוה. שמישהו יביא לי בית כבר בשופץ, אבל אני לא מוכן לשלם 300,000 שקל, לתת לקבלן ערבי, שיכול להיות שגם יגנוב אותי, לא משנה, אבל הוא יביא לי כבר בית משופץ. יכול להיות שבסוף יישאר לי כסף. בסוף יישאר לי כסף. איזה יופי זה. הפרעות קשר. יכול להיות שמבחינה כלכלית אתה צודק, שווה לקנות בית שהוא לא זה, ולשפץ, ואתה משפץ גם בטעם שלך וגם חסכת כסף. יש אנשים, אני מסוג האנשים האלה, שוואלה, עזוב אותי, לא רוצה לשפץ את הבית, לא רוצה לדבר עם קבלן, מה, לצבוע את הבית, סבבה, לשים פה שפכטל, אחלה, אבל לא עכשיו מה שאני הולך לעשות. תראה, אז אני ממליץ לאנשים, ששואלים אותי, כן, אני לא ממליץ לכל אחד שאני רואה, כי זה לא העבודה שלי, זה לא התחום שלי להמליץ לאנשים, אבל שמישהו שואל אותי באמת, אז באמת זה לפרוט לו את העבודה ואת ההצעה שיש לו לכסף, כי בסופו של דבר אנחנו פורטים את זה למחנה המשותף הנמוך ביותר, שזה השקלים. ולשאול אותו בסופו של דבר, האם השיפוץ דירה, אתה מוכן שיעלה לך 50,000 שקל? אתה מוכן כאילו לסבול העגומת נפש הזאת בשביל 50,000 שקל? אתה יודע, לפני כמה שנים הייתה כאן עסקה חריגה במחירים. ואז שאלתי את מי שקנה את הדירה, אמרתי לו, תגיד לי, אתה שמת כאן 200,000 שקל יותר, 250,000 שקל יותר, כלומר, אתה העלית את הרף של המחירים במושב כאן, למספרים שאף אחד לא האמין שיגיעו. אז, היום כבר עברנו את זה בכמה מיליונים. אמר לי, רועי, קניתי בית משופץ, מסודר, שיתים לצרכים שלי ושל המשפחה שלי, תודה שלום, אז אני לא מרגיש שיצאתי יותר פראייר. זה סידר לי, יכלתי לתת את הכסף הזה, הנה עובדה שהמחיר כבר עלה מאז כמה וכמה, עלה כמה שיותר, ואני מאוד התחברתי למה שהוא אמר לי, כי תקשיב, בסופו של יום, יש אנשים, בוא, סימון שהיה אצלנו בפודקאסט, תן לו בית שבור, הוא יהפוך את הבית לארמון. ותן לי בית שבור, והנה, הבית עדיין כאילו לפני שיפוץ. אני מקווה שכבר אותו נגמור עם זה. אבל זה מאוד מאוד תלוי בסוג של אנשים, וגם כשאני עכשיו מוכר את הבית, אז אני צריך להבין,
אם יש לי עכשיו סבלנות ללכת נגיד לבנות בית או לקנות בית מוכן, דרך אגב גם יש אנשים שמעדיפים לקנות, תראה עברנו בטעות לקונים, אנחנו מדברים בכלל על מוכרים, אבל יש אנשים שמעדיפים לקנות, וכך את ההורים שלי לצורך העניין בנקודה הזאת, הם לא יקנו בית יד שנייה, הם לא יקנו, הם תמיד יקנו מקבלן, וזה קטע, זה עכשיו, עזוב קטע כלכלי, הם רוצים לראות תוכניות, רוצים שיהיה להם אחריות, רוצים שיהיה להם איזה, כך בן אדם שקונה רכב, יש כאלה שלא קונים רכב יד שנייה, קונים רק רכב חדש, למה? כי הם רוצים את האחריות, הם רוצים את האבא ואמא, הם רוצים את כל המסביב, אותו דבר בנדל"ן בנקודה הזאת. בוא נחזור רגע לעניין של המוכרים. אוקיי, אז נשים את זה בצד, נסגור את הפינה הזאת. אנחנו נחזור לזה בפודקאסט הבאים. אנחנו צריכים בסופו של דבר באמת לפרוט ולשאול את הלקוח, אם זה לקוח שלך או זה, שיבין את המשמעות רק. אז אני אומר לך שאני מסתובב עם קונים, ולפעמים אני לוקח אותם לבתים שצריך לשפץ. בסדר? בוא אני אספר לך סיפור. תספר לי סיפור, כי מזמן לא סיפרת לי סיפור. אז בוא אני אספר לך סיפור. אתה רוצה לשמוע סיפור? נו. לפני כמה שנים היה פנטאוס, היה לי לקוחה שחיפשה, מכרתי לה את הדירת 4 חדרים שלה, והיא חיפשה דירת 5 חדרים, גדולה, יפה, עם שטח חוץ נכבד. חיפשנו דירות גן, וכל המסביב, ומצאתי, והייתי אצל לקוח עם דירת פנטאוס 5 חדרים, עם שטח חוץ ענקי. אני נכנס לבית, לא נעים לי להגיד, גועל נפש. הרצפה, בחיי לא שטפו אותה, לפחות איזה 5-6 שנים. אני לא צוחק איתך, אתה הולך והכל דבק, והיה לו מלא חיות בבית, וחתולים, וכלבים, ואקווריומים של נחשים. אני אומר לך, הייתה לו נמיה? נמיה הייתה לו? נמיה לא הייתה לו, אבל היה לו, תקשיב, זה היה בית, אז שבור. רק נקות אותו היה צריך בעלות של שיפוץ. הבית והמטבח, אני אומר לך, גועל נפש, ואני מסתכל על הקירות, ואני מסתכל על השטח רצפה, ואני מסתכל על המרפסות, ואני מסתכל על הנוף, ואני מסתכל על הכיוונים, ואני מסתכל, אני אומר, וואו, זה בית שהוא מושלם. עכשיו, אותו לקוחה, בעלה, הוא שיפוצניק כזה, הוא לא מפחד מהדברים האלה. ואני זוכר שבאותה תקופה הבאתי כמה לקוחות לבית הזה. הראשון היה לקוח, שהוא בסגנון שלי, ראה את הבית, אמר לי, רואי, אל תביא אותי לחרבות. הלקוח השני שהיה, וסגר, זה אותו לקוחה, שהיא באה יחד עם בעלה, הזרתי אותם לפני, אמרתם, תקשיבו, אתם הולכים לראות בית שבור. אבל, המחיר ומה שאתם יכולים לעשות כאן, זה מדהים. הלקוחה נכנסה יחד עם בעלה, היא הסתכלה, אמרה, רואי, זה לא מתאים. בעלה הסתכל, אמר לה, מחר סוגרים. רואי, תסגור לי במחיר הזה והזה ונתקדם. והעסקה נסגרה, הזמינו אותי אחרי שהם שיפצו את הבית, מדהים. והבית שלהם עלה, הם עשו כאן אקזיט יפה, של כמה מאות אלפי שקלים על העסקה הזאת. ודרך אגב, המוכר ידע שהוא מוכר נמוך. הוא ידע. הוא אמר לי, רואי, אני לא השקעתי בבית כלום. לא, זה גם מתגרש, היה עוד ציפורים מורכבים שם. היה בום, היה עסקה שכולם היו מרוצים. וזה כשאיפשהו סתינו לעניין של קונים, ואיך באים לקנות, ומה קונים מחפשים. תראה, זה בדיוק, בסופו של דבר, זה אתה קונה את הפוטנציאל. אתה אומר, יש פה פוטנציאל, אני ישפץ את הבית, אני ייפט את הבית, אני לא יודע מה אני אעשה, ואתה מנצל את הפוטנציאל הזה, ועושה את הרווח שאתה אמור לעשות. באדם שקונה, או מוכר ואומר, אני רוצה בית מושלם, או כמו ההורים שלך שאומרים, אנחנו רוצים מקבלן, אין פוטנציאל שם. נכון, אבל לא כולם קונים בית בשביל להרוויח כסף, אנשים קונים בית כדי לגור, צריך לזכור את זה בסוף. לא כולם הם משקיעי נדל"ן. נכון שבתקופה של היום כולם הם נהפכו למשקיעי נדל"ן ותותחי נדל"ן, ואיך אמר לי פעם איזה לקוח שהגעתי אליו, הוא אומר לי, אתה יודע כמה כסף הרווחתי על הבית הזה? אמרתי לו, נו. הוא אומר לי, אני מדבר איתך לפני 5-6 שנים. הוא אומר, אני קניתי את הבית הזה לפני ככה וככה שנים, ב1,000,000 שקל, היום אתה אומר לי, אני יכול למכור את הבית הזה ב2,000,000 שקל. אתה רואה, עשיתי 1,000,000 שקל בשנה. הסתכלתי על הבן אדם, חוסר הבנה מוחלט. כי הוא גר בבית. כי הוא גר בבית, וזו הדירה היחידה שלו, אז כאילו עכשיו אתה מוכר, בא לקנות דירה אחרת, תקנה את מה שאז קנית ב1,200,000, היום אתה תקנה ב2,400,000.
אז במחירים שלה, אז הוא לא באמת הרוויח כסף, על הנייר הוא שווה עוד 1,000,000 שקל, אבל הנייר הזה גם שווה פחות היום, כי הכל עלה. אז כאילו, אנשים לפעמים לא, צריך לזכור, ואני דרך אגב אומר את זה לעצמי המון, כשאני מדבר עם קונים, חבר'ה, אני אומר את זה, כאילו, האם אתם הולכים עכשיו לקנות דירה להשקעה? אז כל המחירה היא שונה כאן. כל המחירה היא שונה, אני אספר להם שכמה הבית הזה ממול נמכר, וכמה זה נמכר, וכמה זה נמכר, ולמה העסקה שלהם היא הכי טובה, ובכמה אפשר להשכיר. אבל אם באדם שבא לקנות דירה למגורים כדי לגור, מה מעניין אותו שאפשר להשכיר את הבית ב7,000 שקל? זה לא מעניין אותו, מעניין אותו שיש תחבורה ציבורית ליד הבית לילד בן 7 שחוזר מהבית ספר, ומעניין אותו שיש מכולת קרובה לשוק ולחמניה בבוקר, ומעניין אותו שיש לו חניה תת-קרקעית שהוא לא צריך לחפש חניה שהוא חוזר ב10 בלילה מהעבודה. אלה הדברים שזה מעניין במגורים. נכון, יופי, תראה, אנחנו גם כן חוטאים המון בשאלה הזאת, כל הזמן, הבית ההוא שווה 6.4, והוא מחר ב6.3, וכמה שווה הבית שלנו? זה לא מעניין, זה על הנייר. בואו נדבר על הבית השני שיש לנו, במידה ויש, שמה כל שקל שהמחיר עולה, הרווחנו כסף. אבל כשאנחנו סתם, כשבן אדם בא לגור, זה לא מעניין. זה לא מעניין כמה הדירה שווה. זה לא מעניין, אבל סתם בן אדם שקנה דירה ב1,000,000, ואחרי שנה, שנתיים, היא שווה 2 מיליון. זה לא מעניין. זה לא מעניין. הוא לא באמת הרוויח 1,000,000 שקל. האופציה, אתה מסתכל שהוא לא הרוויח. עדיין הוא גר בבית. אבל באלטרנטיבה, אם הוא לא היה קונה את הבית הזה, והיה נשאר עם 1,000,000 בבנק, אז היה לו עכשיו 1,100,000, ועכשיו יש לו 2 מיליון. נכון, בעניין הזה, אבל עוד הפעם, אתה בורח לכיוון של השקעות. נכון, אתה זוכר... שאתה אומר הרווחתי, זה לעומת מה? ברור. לא, בסדר, אני מבין את זה לאן שאתה... אתה זוכר שבשנת 2008, היו את החבר'ה שאמרו, חבר'ה, הבועה תתפוצץ עוד 1.5 דקות, אל תקנו דירות במחירים האלה. מכרו אז דירות בירושלים ב800-900 אלף שקל. תמצא לי דירה היום ב800-900 אלף שקל. האלה שאמרו אל תקנו, אל תקנו, אל תקנו, ומי ששמע להם באמת... מקסימום בחיפה או גם לא, אולי, כן, דירת 2 חדרים כזאת, היא מסכנה. כאילו זה לא... זה לא... צריך תמיד לזכור שמי שקונה, וגם כשבאדם מוכר את הדירה, הוא צריך להבין כאילו שבסופו של דבר מה שהוא קונה, הוא הולך להחליף את המגורים שלו היום, הוא הולך לשפר את איכות המגורים שלו. זה מה שהבאדם עושה כשהוא מחליט לצאת למחירה. דרך אגב, אם זה באדם מאוד מבוגר, והוא מחליט לעשות שינוי, באדם מעל גיל 70, 65-70, הוא מחליט לעשות שינוי, הוא צריך להבין שמשכנתא הוא לא יקבל עכשיו, בדירה הבאה שהוא רוצה לקנות. כן. אז הוא צריך לדעת שאת הכסף שהוא מקבל, אותו מינוס משהו לכל הרזרבות שהוא צריך להשאיר לעצמו בגיל מאוחר יותר, בזה הוא יכול לקנות. אז אני אשאל אותך שאלה, רועי. אוקיי. קיבלתי החלטה שאני רוצה למכור. הבנתי שאני רוצה למכור. קיבלתי החלטה אם אני רוצה לעשות את זה לפני שמצאתי דירה או אחרי שמצאתי דירה. כל השאלות האלה כבר סגרתי. מה אני צריך לעשות כדי להצליח למכור את הבית שלי במחיר הכי גבוה? אז דבר ראשון להבין מה המחיר. לתמחר את הבית, נכון. אז כאן יש את הוויכוח ביני לבינך, בוא תיקח שמאי, בוא תיקח מתווך, למתווך אסור לתת תחת שווי נכס, אני שם סוגריים, אבל באמת כמה הדירה שלי שווה? תמיד יש את הסיפור על ההוא שמחר ב2 מיליון, והשכן שלו מחר שמע שהוא רוצה 2 מיליון, אז הוא ביקש 2,100, ואז השכן ההוא שמע 2,100, וככה זה יתנפח. אל תסתכלו... אני בדיוק קראתי מאמר על התמחרות בכונס נכסים. בדרך כלל, שאתה אומר כונס נכסים, וואלה, יכול להיות שאני אמצא איזה דיל טוב, כן? מישהו פשט את הרגל. היום זה כבר לא ככה. אז בכונס נכסים שעושה התמחרות, כן? כל המחירות הם ב-20%, 15-20% מעל השווי. מעל השוק. למה? כי בסופו של דבר אתה מגיע, הכונס נכסים אומר, תקשיבו, תנו הצעות. נתנו הצעות, וואלה, ההצעה הכי גבוהה, זה באמת שווי שוק. זה מה ששווה, אף אחד לא ייתן הצעה שלא שווה את זה. מגיעים להתמחרות, ואז עומדים לך 10 גוורדיה, כן, עם אגו, שאומרים, אנחנו רוצים לקנות את הדירה. אז הוא אומר, אני מציע 2.5 מיליון. והשני אומר, הוא הציע 2.5 מיליון? אין מצב שהדירה 2,550.
עכשיו, אתה מכיר את זה בבית הכנסת, אצל הספרדים, ביום כיפור, פעמיים חי, 3 פעמים חי. שמעלים אחד לשני, אז זה בדיוק אותו דבר. יכול להיות שזה שווה רק 2.5, אבל הוא נתן 2,550, זה נתן 2,600, זה אמר 2,600, הוא נותן, מה זה, יש לי קצת יותר. אז לכן, כשאנחנו קובעים את המחיר של הדירה שלנו, וואן צריך להפריד את האגו, וכאן באמת להיכנס בראש של מה שאתה הגדרת, ראש כלכלי נטו. ודבר ראשון, מה שאני ממליץ לאנשים, תביא שמאי, לא שמאי, אני פחות חושב ששמאי ייתן, אתה תחלוק עליי, אנחנו חלוקים כאן בעניין הזה, אני פחות חושב ששמאי יכול לתת כאן הערכת שווי מדויקת למחירה, הוא יכול להגיד אז אני אעצור אותך פה, כי אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים, ואני רואה את זה בהרבה הרבה הרבה עסקאות, שאנשים מכרו את הנכס שלהם, ופתאום קיבלו היטל השבחה, ובהיטל השבחה אמרו להם שיש להם השבחה, שהם צריכים לשלם היטל השבחה, ושהנכס שלהם שווה ב-500,000 שקל יותר ממה שהם מכרו את זה בכלל. אין בעיה, אז תביא שמאי אם אתה חושב שיש לך היטל השבחה, שיגיד לך מה מומי. אבל לגבי המחיר של הדירה... אז אני טוען שבן אדם לפני שהוא מוכר את הנכס שלו, אם יש ספק, בקל שבקלים, שיכול להיות לו היטל השבחה, אם הוא לא יביא שמאי, הוא הולך להפסיד. אין בעיה, אבל כשאנחנו מדברים על תמחור של הנכס עצמו, של הבית, כמה שווה הבית שלו? הבית שווה כולל הזכויות הבנייה שלו, ואם אתה לא מבין בדיוק מה הזכויות הבנייה שלו, ואתה מוכר נכס ב2 מיליון, שהוא שווה 3 מיליון, ואומרים לך, בחרת נכס ששווה 3 מיליון, ואתה צריך לשלם היטל השבחה של עוד מיליון, כן? אבל שכן שלי שמחר בקומה מעליי, אין לו היטל השבחה הזה, יש לו היטל השבחה, אז אם הוא מחר במחיר מסוים, אז אני יכול... קודם כל אני לא יודע, יכול להיות מאוד, שהשכן שלך בקומה רביעית, כן? יש לו את הזכויות בגג, לבנות חדר על הגג. והוא צריך לשלם היטל השבחה, שאתה לא צריך בקומה שלישית לשלם אותה. אוקיי, אז יכול להיות שאתה מכרת כמו שהשכן למטה, ואז באה העירייה אומרת לך, כן, מכרת ב-2,500, אבל הדירה שלך שווה 3 מיליון. אז אני אתקיל אותך בשאלה. אני מסכים מה שאמרת. בית בשנות ה-50, 70, 80, באזור של התחדשות עירונית, סיכוי גבוה שיש לי שם היטל השבחה. מכרתי עכשיו בית באזור חדש. צור הדסה, שכונות חדשות בירושלים, סיכוי יפסי להיטל השבחה. נכון. להביא שמאי או לא להביא שמאי? מי קובע את המחיר? התקלתי. השוק, יופי, תודה רבה. שאמרתי לך, נכון, אני מסכים איתך לחלוטין, השוק. אז אני מה שאני מציע... זה לא קובע, אבל השוק... אנחנו מדברים עוד פעם, מי קובע את המחיר? שמאי לא קובע אף פעם מחיר. מי קובע את המחיר? הבעל הנכס. שמאי לא קובע מחיר. מחיר זה מחיר של עסקה. אז אני מה שאני ממליץ ללקוחות שלי, אני עוד הפעם, כי מתווך אסור לי לערך שווי נכס, ויש על זה חוק שנכנס ממש לאחרונה, עוד יותר מחדד את הנושא הזה. אבל אני כשאני מדבר עם לקוחות שלי, ואני אומר להם, חבר'ה תקשיבו, כששואלים אותי כמה הבית שלי שווה, חברים או משהו כאלה, אני אומר להם, תקשיבו, יש שיטה מאוד מאוד פשוטה, נגיד באזור שאני לא עובד, התקשר אליי לפני שבוע, מישהו מפתח תקווה רוצה למכור את הבית שלו, ושאל אותי מה מומי, זה מישהו שהכרתי דרך חבר משותף. אמרנו, תקשיב, אני לא יודע כמה הבית שלך שווה, אבל מה שאני ממליץ לך לעשות, זה להזמין לבית 3 מתווכים, שעובדים באזור ההתמחות, בשכונה שבו אתה גר, ותגיד להם שאתה רוצה למכור את הבית, ותשמע פלוס מינוס מהם, מה המחיר שהם אומרים לך. עכשיו, אף אחד לא, אם אחד יגיד 50,000 שקל יותר, אחד יגיד 50,000 שקל פחות, וזה בסדר גמור. תעשה את הנקודה הזאת. מעבר לזה, יש היום אתרים כמו מידע נדל"ן של רשות המיסים, ואתר מדל"ן, ואפילו יש ביד 2 כל מיני אפשרויות כאלה, שהם נותנים לך את העסקאות האחרונות שנעשו שם, ולהסתכל על דירה כמה שיותר דומה לדירה שלך, וברחוב שלך, ולעשות, איך אתה קורא לזה, גישת ההשוואה, לעשות השוואה, מה הדירה שלו ומה הדירה שלי, ובנוסף לראות, שזה דרך אגב במשקל הכי נמוך שאני בתמחור של הבית, אבל אני אסור להתפספס אותו, זה לראות מה השוק מציע, מי המתחרים שלי. אם יש ברחוב לידי 4 חדרים עם גינה, כמו שלי, ב-200,000 שקל פחות, ואני רוצה לפרסם במחיר יותר גבוה, אז רוב הסיכויים שאני אפספס מהמחירות האלה. ועוד דבר מאוד מאוד חשוב, אם אתה מכיר מישהו שמכר דירה כמו שלך בזמן האחרון, גם אם אתה לא מכיר אותו בצורה כל כך טובה, קשר אליו,
תשאל אותו, תגיד לו, תקשיב, אני רוצה למכור את הדירה, once, מי המתווך שמכר לך את הבית, תמליץ לי עליו. 2, בכמה מכרת, ואיזה הצעות מחיר קיבלת, והאנשים יספרו את זה, לאנשים שהם... ותכיר את המתחרים שלך, לך תראה דירות שמוכרים בשכונה שלך. וואי, אתה יודע כמה קונים יש לי כאלה, שאני פתאום קולט, שהם לא באים לקנות דירה. הם רוצים לראות מה אנשים מוכרים ובכמה. אני מת עליהם, אתה יודע למה? הם רציניים. אתה יודע למה אני מת עליהם? כי הם רציניים. הם לא רציניים בקנייה, הם עוד לא... לא, הם רציניים כי הם באמת בודקים כמו שצריך. כי אז בשאלה הראשונה אני אומר להם, נו, מה עם הדירה שלכם, מכרתם? ואז אומרים, לא, איזה דירה יש לכם? ואז אני מבין שהם... יש להם השכן ממול. וככה זה גיוס הכי קל והכי כיף של דירות, לא מיד שנייה, אבל לא דרך אתר יד 2. תקשיב, אני מוריד את הכובע, כי אני חושב שאנשים שרוצים לעשות משהו, אז שיעשו אותו עד הסוף כמו שצריך. ואם אתה רוצה לקנות, עם כל הכבוד, אתה רוצה לקנות רכב, אתה הולך לכמה סוכניות רכב, לראות איזה רכב, מה... אותו דבר, אתה רוצה למכור את הרכב, תלך תראה כמה אנשים מוכרים את הרכב כזה. אתה הגדרת את זה מצוין, עוזי. תכיר את המתחרים, תראה מה אתה עומד, מול מי אתה עומד בשוק, ובשעה טובה, הבנת מה המחיר שאתה יכול לעשות, ותצא... אז יש לנו מחיר. יש לנו מחיר. סימנו וי על מחיר, סימנו וי על קונים מוכרים לפני, סימנו וי על בכלל שאנחנו רוצים למכור, ומה המטרה, יאללה, הלאה. להכין את הבית למחירה. מה זה אומר? אני צריך קשט אותו? בלונים וכאלה, אתה יודע, ברגוע. זה עוזר. לפני כמה שנים מכרתי דירה בגילו. דירת 3 חדרים, ברחוב ישן בגילו, נראה לי רחוב ההחלמה, לא זוכר איזה רחוב זה היה. הבית עצמו היה משופץ מדהים, אבל הכניסה לבניין מזעזעת. תיבות דואר שבורות וזבל ולכלוך, וכל החדר מדרגות היה מקולף, ונראה גיהנום, ואז אתה נכנס לבית, אתה יודע, ארמון, יפה, יחסית, אתה יודע, דירה משופצת לאזור ישן. אז אמרתם, תקשיבו, כשאני מגיע עם קונים, אז הדבר הראשון מה הדבר הראשון שהם רואים? את החדר מדרגות. את החדר מדרגות, את החלון שבור למטה, בדלת למטה. מה הם מבינים? הם מבינים שהם נכנסים לבניין מוזנח, לוועד בית שלא מעניין, שלא מתפקד, לשכנים שלא מעניינים אותם, ואז אחר כך הם רואים את הבית שלכם, ווואו איזה יופי, אבל הרושם הראשוני של הכניסה לבניין, של הכניסה שהתחלת המחירה מה היה? שיש כאן אולי אזור בעייתי, ילדים שעושים ונדליזם, כי החלון לא נשבר מעצמו, הוא נשבר מאיזה כדור שנזרק לשם, ועד בית שלא תפקד, כעובדה שבאנו וזה, יכול להיות שזה קרה לפני שעתיים, אבל זה הרושם הראשוני. ואז הם נכנסים ורואים חדר מדרגות מקולף, ולא שטוף ולא נקי, אז יכול להיות שהם מאוד יאהבו את הדירה שלכם, אבל הנדוניה שבאה יחד עם הדירה שלכם, היא תהיה פחות מתאימה. ולכן אני אומר להרבה קונים, להרבה מוכרים, חבר'ה, צאו פריירים, תהיו פריירים, תדאגו שהחדר מדרגות יהיה שטוף, גם אם זה אומר שאתם שוטפים אותו, וגם השכנה עליזה ממול מרוויחה מזה, ואתם לא סובלים אותה, אבל היא מרוויחה מזה, אבל זה בסופו של דבר, אתם מרוויחים מזה, וגם אם זה אומר לצבוע את החדר מדרגות עד לקומה שלכם, וגם אם זה אומר לדבר עם הוועד שיחליף את כל תיבות דואר, ויסדר את החלון, כלומר תדאגו, כמה עולה חלון היום? החלון הזה למטה, 100 שקל בקרמר, 150 שקל, כלומר, אנחנו מדברים על עסקאות של מיליונים, ואנשים מתקמצנים על השקל 90. ואתם חייבים לדאוג לכך שהרושם הראשוני יהיה מהשלב הראשון. עכשיו, כששאלת אותי את השאלה הזאת, ציפית לשמוע, תקשיב, שהבית יהיה מסודר ונקי, ופתאום התחלתי לדבר איתך על החדר מדרגות. האמת שלא ציפיתי, כי אני מכיר מישהו שצבע את החדר מדרגות, לפני שהוא מכר את הבית. הוא צודק. הוא שילם 1,000 שקל, לצבוע את החדר מדרגות, ומכר את הבית. והוא מכר את הבית, נקודה. כן. עכשיו אם אנחנו נכנסים לתוך הבית עצמו, אז כמובן חשוב מאוד שהדלתות יהיו מסודרות, ושהתאורה תהיה תאורה טובה ויפה, ושהבית יהיה נקי ומסודר. אני חייב לספר לך סיפור הזה. תקשיב, לפני כמה שנים, מכרתי דירה בהר חומה ברחוב הרב יצחק ניסים. זוג מקסים, חמוד, זוג צעיר, סיפרתי לך את הסיפור הזה נראה לי. יכול להיות, נו. זוג מקסים, חמוד, תקשיב, היה לי כיף למכור להם את הבית. היה לי כיף למכור להם את הבית. ואז הגיע הלקוח, זה הבית שהיה קצת קשה למחירה, היה לי כיף למכור, כי תמיד לראות אותם, אנשים נעימים, והבית היה קצת קשה למחירה, החלון ישב בתוך החנייה של האוטו, בתוך החנייה של החלון של החדר של ההורים, הוא פנה לתוך החנייה, כאילו זה היה,
ליד, לא משנה את הרחוב, ליד קרוב להורים שלך שם. וצד מערב עם רוחות מטורפות, וסלון קטן קטן קטן, ומצד שני מרפסת גדולה, אבל כאילו בסופו של דבר בית שהוא לא לכאן ולא לכאן כזה, ואני זוכר שעד שהבאתי לקוחות ועוד לקוח ועוד לקוח ועוד לקוח, וכל מי שאמר שהוא רוצה מרפסת גדולה הבאתי אותו לשם, ותמיד זה היו מגיעים, רואים את החדר שינה ההורים עם הנוף לסובארו, ושם העסקה הייתה נגמרת ואנשים היו חותכים. ואז יום אחד הבאתי זוג צרפתים, חמוד מאוד, נחמד, ראה את הדירה, התלהב, ראה את הסובארו מהחדר שינה, לא הפריע לו, ראה את המרפסת, עף על המרפסת, אמר לי, רועי, תקשיב, נראה לי טוב, באיזה מחיר אפשר לסגור, מתחילים סוג של משא ומתן, ואז אומר לי, רועי, אני רוצה לבוא עם אבא שלי. הגיוני, מקובל. אמרתי לו, בבקשה, אהלן וסהלן, תבוא. ובאותו יום, באותו הוא מגיע, ואני אומר ללקוחות, חבר'ה, מגיעים לקוחות, פעם שנייה, שימו לב שהכל מתוקתק, אל תדאג. ואני מגיע, ובאותו יום, איך שאני נכנס לבית, בדיוק הייתה בשיא של להכין פיש אנד צ'יפס. והבית כולו סגור. ואני נכנס ריח של דגים מטבריה, אני לא יודע, ואני רואה את הפרצוף של האבא, רצה להביא מכות לילד שלו, להגיד לו, תגיד לי, למה הבאת אותי, לאיזה חיר, הם לא קנו את הדירה בסוף דרך אגב, הם לא קנו את הדירה, וזה בדיוק היה על הנקודה הזאת. והלקוחה שלי מסכנה, אומר לי, תקשיב, יש לי ילדים, רצו דגים, ועל הדרך הכנתי להם גם צ'יפס. מה, זה כזה נורא? אני אומר להם, כן, ריח של דגים לא מעודד מחירה, מה לעשות? אז איזה ריח מעודד? אתה יודע, יש תמיד שאומרים וניל, עוגת גבינה להכין, ועכשיו אני מעודד את כל הלקוחות שלי, להכין עוגת גבינה כל פעם שאני מגיע. בגלל זה אתה נראה ככה. בדיוק. אבל כן, חשוב שיהיה ריח נעים, ושהבית יהיה מאוברר. אני מתקשר ללקוחות שלי, דקה לפני שאני עולה, כדי שידעו שהם מדליקים אורות, פותחים חלונות, מסדרים שהכל יהיה נעים ויפה, ואתה יודע מתי הלקוח עולה, כי הלקוח עולה אומר לך, אני קבעתי ב4:30, והוא יודע שהוא מגיע, ובדרך כלל הוא יתקשר לך ויגיד לך מה הקוד של הכניסה, אז אתה יודע, גם אם אין מתווך, אתה יודע, תפתח את הדלתות, תפתח את החלונות, שיהיה אוויר, גם אם קר. תפתח את האוויר, תפתח את החלונות שייכנס אוויר, תדליק אורות, תנמיך את הטלוויזיה, לא צריכים לשמוע את ערוץ 12 או 14 בפול ווליום, זה לא מעניין. וכמובן, תשתדל לא לבשל דברים שהם מסריחים. אם יש כלבים, את הכלב, לשים באחד החדרים או להוציא לגינה. נכון שאנחנו במושב כולנו אוהבים כלבים והכל טוב ויפה, יש אנשים שרואים כלב, אחורה פנה, קדימה סע, הם לא מסתכלים על הבית כי הם בפוביה מהכלב. אם יש תינוקות בבית, אז להשתדל להביא את הקונים בשעות שהתינוקות ישנים, שהם לא עכשיו יתחילו, זה נכון, אני מבין שאני לא, כאילו ילדים זה שמחה וזה אושר וזה נחמד, אבל אם יש ילד שאתה יודע שהוא בעייתי והוא מתחיל לצרוח והוא עכשיו, אז להשתדל להביא את הקונה בזמן שהילד רגוע יותר או הולך לישון או בשירותים. כן. תאורה, להחליף תאורה בבית. דרך אגב, שירותים. מה זה? שירותים. שירותים לנקות, שהבית יהיה נקי. ריח של בשירותים. גם אם הבית דרך אגב שבור, אבל הוא נקי, אז הבן אדם אומר, אוקיי, הוא כאילו פחות מתבאס. כשהבית משופץ, אבל מלוכלך, אז ישר אומר לך, רגע, הם לא שומרים על הבית, אז גם השיפוט שהם עשו כנראה זה לא שיפוט כזה וכזה וכזה. כלומר צריך להיכנס לראש של מה שהקונה כל הזמן חושב. אז אפינו הוגה. רגע, שנייה, לפנות ציוד מהבית. יש אנשים... זה בלי שום קשר אם אתה רוצה לקנות, למכור. אני חושב שצריך לפנות ציוד, לא לשמור, לא שידות, לא מיטות, לא תקשיב, יש קבוצה, לא אורגנים. יש קבוצה של אמהות אוגרות. אמהות שאינם אוגרות. אני מכיר, יש לי חבר, יש לו 4 אורגנים, והילדים שלו בכלל לא מנגנים. מעניין מי זה החבר הזה. יש קבוצות של אמהות שאינם אוגרות. אשתי נמצאת בקבוצה הזאת, אבל היא אוגרת. אז היא כל מה שאף אחד לא אוגר, היא ישר לוקחת אליה. אז המלצה שלי, לזרוק, לא בפסח, כל השנה,
פשוט פעם בחודש, גם בלי חודשיים. תקופת צינון במחסן, אפשר, לא לזרוק. תראה, עבדתי באמדוקס, כמו שאתה יודע, אתה זוכר? ובאמדוקס כל 2-3 עוברים חדר. תמיד המחלקה הזאת עוברת לפה, עוברים לבניין, עוברים למישהו על מקום אחר, עוד השרון, רעננה. מה לעשות? זה אחד מהחיים באמדוקס, זה לעבור חדרים. אז באמדוקס היה חוק, אתה אורז את הדברים שלך בארגז, שם את הארגזים, מפנים לך אותם לחדר החדש שלך, אתה מפנה את הארגז מה שאתה צריך, כן? אם יש לך ארגז במשך 3 חודשים שלא פתחת אותו, כן? אתה לוקח אותו, איכשהו סגור, אתה לא יודע מה יש בו, אתה לוקח אותו לפח. וואלה. כן. אני מוכן ליישם את השיטה הזאת אצלי בבית. אז דרך אגב, כשאנחנו עברנו לבית פה, אז בדיוק באותה שיטה, ארגזים שהיו סגורים, שלא פתחנו אותם, כי כנראה לא היינו צריכים, אחרי כמה חודשים פשוט... יאפתם. כן. ככה צריך, אני בגישה הזאת. אז אוקיי. התנחת קצנה. אז אמרנו ככה, יש לנו ריח של... ריח טוב. ריח, בוא נזרום. מה, ריח של עוגת וניל? נזרום עם הסגולה הזאת של ריח של עוגות בבית, גורם למכור את הבית. אתה יודע שפעם היה לי לקוח, שהייתה ברסלבית. וכל פעם שהייתי אומר לה שאני בא עם לקוח, הייתי מגיע ועל השש היה איזה 5-6 נרות נשמה כאלה. איך קראו לה? יהודית. אני אומר לה יהודית, תגידי, מה? יהודית. כאילו בפעם הראשונה, אז אמרתי אולי, אני יודע מה, אמא, סבא, סבתא, דודה. כל פעם אני מגיע, אני רואה איזה 5-6 נרות, אני אמרתי לה, מה? זה אומר לי, זה ברבי שמעון בר יוחאי, זה רבי מאיר בעל, זה שימכרו את הבית מהר. אמרתי, הנשמה שלי, עזבי להדליק נרות, סדרי את הבית, זה יהיה יותר קל לסדר את הזה. האמת היא, בבית שלהם באמת היה נס במחירה. אתה רואה? רבי שמעון. אז יש סגולות. אז כן, אחת הסגולות... אז עברנו את הסגולות של התרופות, של העוגות, סידרנו את הבית, ניקינו, צחצחנו. פינינו זבל. ציוד. תגיד לי, מה דעתך על שיפוץ הבית לפני מחירה? וואו, זו שאלה. אין לי באמת תשובה עליה. זו שאלה קשה. לי יש תשובה אחת. כאילו, בוודאות שאני יודע מה התשובה. אם זה פליפ, אני לא מדבר על בן אדם שיש לו בית וצריך למכור את הבית. אם קנית בית ואתה צריך למכור אותו כאילו כדי לעשות את הפליפ, אז ברור, ללא ספק, ששיפוץ קוסמטי, כן? עוזר לך לפליפ. אז שיפוץ קוסמטי גם יעזור במחירה של בית למגורים. השאלה מה זה השיפוץ הקוסמטי הזה? לצבוע את הבית אני בעד. להחליף מטבח אני נגד. כלומר, אם אני עכשיו השקעתי 100,000 שקל, ואחר כך את 100,000 שקל האלה הכנסתי במחירה של הדירה, מה הרווחתי כאן? ושיפוץ לפעמים אתה מתחיל ואתה מגיע לכל מיני דברים. אני כן חושב שלצבוע את הבית, זה עוד פעם, זה מאוד תלוי. אם לצבוע את הבית, נראה לי זה obvious. אם המטבח שלך, אם יש לך דירה היא מאוד ישנה, כן? והמטבח שלך הוא בין 50 שנה, ויש מטבחים כאלה, ראיתי דירות כאלה. כן. ולקחת מטבח מכל מיני חברות כאלה שנותנות לך ב-15,000 שקל מטבח חדש קומפלט עם השיש עם הכל. נראה לי... אני אגיד לך מה הבעיה בשיפוץ מהסוג הזה. דיל חבל על הזמן. אני רוצה רגע שתשים את עצמך בנעליים של קונה. הגעת לבית למחירה, נכנסת לבית, והבית משופץ. מהיסוד. אף אחד לא יודע ששיפצת ב1.90. הבית נראה לך משופץ. מה עובר לך בראש? וואלה, אחלה בית. למה הוא שיפץ את זה עכשיו? מה הוא מסתיר? אני לא סקפטי כזה. רוב האנשים הם כאלה. למה הוא שיפץ את זה עכשיו? לא, אם היית אומר להם ששיפצתי לפני 3-4 שנים, ותקשיב, בסוף הבית קטן, אז אחלה. אבל אם הבית עבר שיפוץ לפני 1-3 חודשים, מה אתה מסתיר? למה צבעת את הבית? אנשים שצובעים את הבית נשאלים. למה צבעתם את הבית? יש לכם רטיבות? כל כמה חודשים צובע את הבית. אין בעיה, אז אם אתה נראה לי באדם מאמין ואני זה, אז אני אאמין לך, אבל הרבה אנשים ישאלו את השאלה הזאת, וזה
הרי מה הסיפור שאתה קונה בית? החוסר ודאות עולה כאן על הוודאות. אתה לא יודע באמת למה הבן אדם שאומר לך שהדירה שלו טובה, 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 אבל הוא לא רוצה אותה כרגע, מה נכון, מה לא נכון. אתה לא יודע. אתה לא יודע למה הוא מוכר באמת את הבית. אם הבית... חוזרים חזרה לשאלה הראשונה שלנו. השאלה שאתה שואל את עצמך למה אני מוכר, היא לא רק בשביל עצמך, היא גם בשביל הקונה. כי אם אתה מוכר את הבית כי יש פה רטיבות, בסופו של דבר זה יגיע לקונה שלך. נכון. אם אתה מוכר את הבית כי אתה רוצה לעבור לסביבה יותר חילונית, סתם דוגמה אם אנחנו מדברים על הר חומה או אזורים בירושלים, או אני רוצה לעבור לעיר אחרת כי העבודה שלי נמצאת בעיר אחרת, שאתה מסביר את זה לקונה, נראה לי הכי obvious, כאילו, אם אני אבוא לקנות ואתה תגיד לי, תקשיב, אני רוצה לעבור למודיעין כי העבודה שלי נמצאת במרכז וקשה לי לנסוע לירושלים, וואלה. כל עוד זה נשמע הגיוני, סבבה, ועדיין זה לא מסביר לי את העובדה, למה הבית עבר שיפוץ לפני חודש. משהו, תקשיב, אנשים, כשאתה בחוסר ודאות, אז אתה פסימי. אין מה, אתה בטוח שכולם בהם לדפוק אותך. כשאתה בוודאות, אתה יודע מה קורה, שאתה יודע ממי אתה קונה, שאתה מכיר את האדם מהבית הכנסת, מהבאולינג, אני לא יודע מאיפה, אז הוא יגיד לך, תקשיב, שיפצתי, כי אני יודע שהיה לי קשה למכור, דוגרי. דרך אגב, זה התשובות הכי טובות. היה כאן מטבח ישן, ידענו שעם המטבח הישן הזה לא נצליח למכור את הדירה בחיים, אז החלפנו כדי שזה יהיה יותר יפה. אתה יודע, פעם מישהו אמר את התשובה הזאת ללקוח שלי, וזה פשוט פתח את הכל. כן. זה פשוט, מה זה פתח את הכל? הוא ירגיש שהבן אדם היה כן איתו. בן אדם אמין. יש מולי בן אדם אמין. כן, הבן אדם היה כן איתי. הבנתי שהוא השקיע 10,000 שקל כדי לקבל עוד, כדי למכור את הבית. גם המטבח נראה לי טוב כרגע. קיבלתי תשובה אמיתית וכנה. אתה יודע, זה גם טריק, אפרופו, הוא עשה את זה באמת בצורה כנה, אני כמעט הבאתי לו מכות כשהוא עשה את זה, בראש שלי, אבל בסופו של דבר הוא צדק. אבל זה טריק גם של הרבה מתווכים. שאלת אותי בפודקאסט הקודם, מה הסוד שלי? הרבה פעמים שאתה מגיע להורות דירה ללקוח, ונגיד יש רטיבות בדירה, עכשיו כמובן אתה לא מסתיר את זה, אתה אומר את זה ללקוח, זה גם החובה שלך, לאו דווקא מבחינה משפטית, גם מבחינה מקצועית. והרבה פעמים שאנחנו נכנסים לבית של לקוח, עוד לפני שהלקוח ראה את הרטיבות, אתה אומר לו, תקשיב, יש כאן רטיבות, ואתה מפנה אותו לנקודה הזאת של איפה הרטיבות, ממש אתה מצביע על הרטיבות, אומר לו, הרטיבות הזאת היא מגיעה מא' ב' ג' ד', הפתרון הוא ד' ה' ו' ז', ברגע שאמרת לו את זה, באותו רגע הקונה, מה הוא מבין? שהוא בידיים של מישהו מקצוען, ומישהו מאוד מאוד אמין, ולא משנה מה אני, סליחה על הביטוי, יאכיל אותו אחר כך, הוא יוכל. הוא יקנה, כי אתה אמין מבחינתו. כי במבחן הראשון, כן. עמדתי במבחן, אז כמובן לא חלילה לשקר ואף פעם לא לקונה ולא לאף אחד, וברגע שבעל בית אומר את המשפט הזה, אז עוד הפעם, הכנות כאן היא מאוד מאוד חזקה, אבל אני רגע רוצה לעשות איזה מין הפסקה לכנות, ככל שבעל הבית מדבר יותר, הוא צריך להבין, הוא פוגע בעצמו. הוא פוגע בעצמו מחר במשא ומתן, כי אם הוא אומר שהוא עוזב את הדירה כי הוא קנה כבר בית, אז הוא יודע שאתה בלחץ. הקונה שמולו מבין שיש כאן עניין של כסף. ואם הוא יגיד שהוא רוצה לעבור לרחוב אחר, כי הבית הכנסת שמה וא' ב' ג', אז אתה בלחץ. כל דבר שאומרים לקונה, צריך להבין שהמשא ומתן, דרך אגב, כשנדבר על משא ומתן, משא ומתן עם קונה ומוכר, מתי מתחיל? באיזה שלב? בפגישה הראשונה נראה לי. לפני. בשיחת טלפון עם הלקוח. שלום, אני רוצה לבוא לראות את הדירה היום ב8 בערב, אפשר? בטח, תבוא היום בשעה 8. וואו. הבן אדם מוכן להביא אותי ב8, 9, 10 בלילה, כנראה ש... הוא בלחץ. ושם נכנס המשא ומתן. מהשיחת טלפון הראשונה, מאיך ענית, מאיך התייחסת, ממתי קבעת, מכמה היית מוכן לפגישה הזאת. אז שימו לב אנשים לטיפ הזה, כי זה נראה לי 2% שאני מקבל, כי זה משהו חדש לי. בוודאי. אז השיחה בעצם הראשונה שלנו, כל אינטראקציה שיש לי עם קונה מוכר, היא בעצם המשא ומתן. איך אומרים בחקירות, הכל משמש כנגדך מחר, איך זה היה? כל מה שאתה אומר הוא יכול לשמש כראיה, כן. זה בדיוק זה. זה בדיוק זה, שימו לב, גם כקונה דרך אגב וגם כמוכר. אתה יודע, היום בבוקר היה אצלי קבלן שבא לתת לי הצעת מחיר לעבודה בבית.
ואז אמר לי, כן, אין לי עבודה כרגע, ויש לי, בדיוק סיימתי עבודה גדולה, וכרגע אין לי עבודות, אני יכול להתחיל שבוע הבא. אתה יודע מה עבר לי בראש עכשיו? כמה כסף אני מוריד לו. כמה אני יכול להוריד לו? עכשיו, אם אולי אומר את המשפט הזה, לי, תקשיב, יש לי מלא עבודות, יכול להיות שאני אוכל לפנות צוות שיעבוד לך, יתחיל את העבודה שבוע הבא, ואני כמובן אכנס בכל הכוח, יש לי עוד כמה פרויקטים שאני לקראת סיום איתם. הייתי מבין. עכשיו, זה קבלן שאני מכיר אותו, והוא בנה כאן לכמה אנשים את הבתים שלהם, אני יודע שיש לו עבודה טובה, אבל עדיין, ברגע שהוא אמר את המשפט הזה, והוא לא שם לב, הוא כאילו היה כנה ותמים. או שהוא יותר חכם ממך. יכול להיות. הוא אמר את זה כי הוא רצה שתיקח אותו, לא משנה מה, ותוריד לו את המחיר, כי הוא יכול להיות שאין לו בכלל עבודה. יכול להיות. ויכול להיות שאתה מוכר את הבית שלך, תראה איך אני אומר תמיד, למכור את הבית זה הדבר הכי קל בעולם. למכור בית זה דבר קל. לא צריך להתאמץ. שאל אותי מה עובר עליי. נו, מה עובר עליך? מה קרה? כי למכור את הבית זה לא בעיה. מה זאת אומרת? במחיר מסוים? תודה רבה. למכור את הבית זה לא בעיה. אבל כדי למכור במחיר נכון, שהוא גבוה, בלימיט העליון, כדי למכור בתנאים שאני רוצה, בתנאי תשלום שאני רוצה, בזמן פינוי שאני רוצה, זה כבר סיפור אחר. למכור את הבית, קח את מאור שלי, בין 4.5 יכול למכור בית בשנייה. בשנייה, באיזה מחיר? 1.5 שקל. חרבו דרבו. זה בדיוק הנקודה. אז, באמת לתת דגש למה אנחנו מוצאים מהפה, מה אנחנו מדברים. הרבה פעמים אני אומר ללקוחות שלי, חבר'ה, כשאני מסתובב עם לקוחות בבית, אתם יושבים בסלון, עומדים במטבח, יוצאים החוצה לעשן סיגריה בגינה, דרך אגב לא סיגריה, יש אנשים שזה מפריע להם, צאו לגינה, אתם לא הולכים יחד איתי בתוך הבית, לא מנדבים מידע, מה שאני לא שואל. אני תמיד, לקראת סוף הפגישה, מבקש מהקונה שישאל את המוכר כל מיני שאלות. איך השכני, מה שאתה רוצה לשאול את המוכר, הנה המוכר כאן תשאל אותו. יש דברים שאני כמתווך גם לא יודע, הוא גר בבית. אז אין לי בעיה עם האינטראקציה הזאת, אבל אני מזהיר את המוכר לפני כל מילה שאתה אומר. למה אתה מוכר? רוצים לעבור לדירה גדולה יותר. למה אתה עוזב אתה מכין אותו, את התשובות האלה? מכין אותו, הוא מבין שלא יגיד לי שהיה לי פעם קונה, כן, קניתי, אני צריך להיכנס עוד חודשיים לדירה. בום. יאללה, תוריד 100,000 שקל, הנה העסקה קיימת. לא רוצה. זה לא מה שצריך להיות. תגיד לי, מה העסקה הכי מהירה שהייתה לך? 12 שעות. 12 שעות עורכי דין או 12 שעות חתימה? 12 שעות חתימה. וואו. 12 שעות חתימה. ספר לי איך זה היה. 8:30, 9 בבוקר ראינו את הדירה. פעם ראשונה. איך? 8, 9 בבוקר ראו את הדירה. 8, 9 בערב חתמנו. איך זה קרה? היה לפני כמה שנים, לא יודע אם אתה זוכר, את חוק ירושלים. חוק ירושלים, אני אזכיר למי ששכח או למי שלא הכיר. יש מה שנקרא חוק ירושלים, החוק הזה עדיין קיים דרך אגב, שכל מי שקונה דירה בירושלים עד מיליון, סכום מסוים, מקבל מהמדינה 100,000 שקל. מענק. לא, הלוואה? כסף, מתנה. דרך המשכנתא כמובן, אבל מקבל 100,000 שקל. זה היה טוב חודש-חודשיים, ראו שאנשים מנצלים את זה, והקופה מתחילה להתרוקן, אז עצרו את החוק הזה. עכשיו, מה זה עצרו את החוק הזה? אתה לא יכול לבטל חוק. או לא ביטלו את החוק הזה, הם הקפיאו את החוק. תקנה. תקנה מבטלים, הקפאה. הקפיאו את זה עכשיו כל 5 שנים, עכשיו זה כבר עשרות שנים. כל 5 שנים, לפני איזה כמה שנים טובות, שכחו להקפיא. זה רק במדינה שלנו יכול להיות דבר כזה. שכחו להקפיא. שבוע-שבועיים אנשים קלטו את זה, לא יודע גם איך אנשים בתוך הסיפור הזה, ראו את הדבר הזה, והתחילו לדרוש את 100,000 שקל האלה. והמדינה הגישה בגץ, ממש בגץ מהיר כזה, בגץ אמר חבר'ה, יש חוק, החוק לא מוקפא כרגע, תשלמו להם את 100,000 שקל. אז הדבר התחיל לפרסם בעיתונות, ואנשים התחילו לרוץ. וקנו דירות, וקנו, זה היה בבוקר ראינו דירה, בערב מכרנו, ממש ברמה הזאת, או יום-יומיים אחר כך מכרנו, ואני לא אשכח, זה היה היום האחרון של החוק, לפני הזה, רגע לפני שהוא נכנס להקפאה מחדש, קיבלתי דירה לילה לפני, באתי, ראיתי אותה בבוקר, כאילו, ממש, קיבלתי אותה ב10 בלילה, לא עשיתי, אפילו לא צילמתי,
ואמרתי, אני זוכר, אמרתי למוכר, תקשיב, אני לא נצליח בחוק הזה, כאילו זה לא, אין לחץ. ב-10 בלילה לא עשיתי כלום, באמת השיווק התחיל למחרת ב8 בבוקר עם הקונה הראשון שהגיע, באתי איתו יחד עם שלט, כלומר עוד הייתי אופטימי, שמתי שלט אחרי שהוא הלך, בא אחרי שעתיים חזר עם, מי זה היה, אבא שלו או גיסו, העברנו את זה לעורכי דין, הסברתי לעורכי דין שהחתימה חייבת להתבצע היום. כי, והם הבינו את זה, הם עבדו באותו תקופה, ובאמת 8-9 בערב, 12 שעות עסקה, שתי צדדים, העסקה הכי זה. 2% ב-12 שעות. זה 4% היה. 4%. זה היה עסקה יפה. כן. השאלה עכשיו נשאלת, איך אני עושה את זה? אני עושה את זה לבד או עם מתווך? אני לא צריך לשאול אותך, אני יודע את התשובה שתענה לי. זה לבד, נכון? ברור, למה לשלם להם מתווך כל כך הרבה כסף? אתה יודע מה אני אומר ללקוחות שלי, עוזי? נו? תקשיבו, הם שואלים אותי, מה, למה 2%, זה 50,000 שקל, זה 60,000 שקל, זה, חבר'ה, תקשיבו, תעצרו את זה כאן. אפשר למכור את הבית לבד. אבל בואו, אני לא לוקח לכם 40, 50, 60 או 2%, או 1.5%, או לא משנה כמה, זה המון כסף. בואו, תיווך זה הרבה כסף, אין כאן שאלה, אבל אנחנו מדברים על עסקאות של מיליונים, בסדר? אז לא באמת מרגישים את זה מהכסף שיוצא. אבל אני אומר לאנשים את צורה מאוד מאוד פשוטה. ייקח את ה-40-50 אלף שקל שאתה משלם למתווך, 30 אלף שקל, כביש בגין, מצד שמאל על הביתי מלון, יש את השלטים הגדולים האלה של הבחירות, שים שם עולה 10,000 שקל שלט כזה. שים לשבוע. למחירה בית, 4 חדרים, הנה הטלפון. הטלפון שלך לא הפסיק לצלצל. עכשיו, הנה, ושילמת שם את ה-10-15 אלף שקל על פרסום. וכך אותי שאתה משלם לי יותר. איפה תרוויח יותר? שואל את השאלה הזאת בצורה מאוד מאוד פשוטה. ובסופו של דבר כולם מבינים שמתווך יכול לתת להם עסקה יותר טובה. עכשיו אני לא קוסם ואני לא מחשף ואני לא יודע לתת מחיר שהוא מופקע או משהו שהוא לא דמיוני, אני לא יודע לעשות את זה. אומר, אין, שום מתווך לא יודע לתת מחיר דמיוני, זה לא קיים. אבל אני כן יודע להגיד שיש לי מתחתון ויש מחיר, אוקיי, שהוא המחיר של הדירה, ולאותו מחיר יש את הלימיט התחתון ואת הלימיט העליון. ואתה תמכור לבד בלימיט התחתון, כי אתה לא יודע מה הקונה רוצה, ולמה הקונה רוצה לקנות את הדירה שלך, ואתה לא יודע מה הסיפור שלו באמת, ואני יודע לתת את הלימיט העליון, כי יבוא אליי הקונה, ויגיד לי, רועי, תקשיב, חשוב לי לקנות ברחוב הזה והזה, כי יש את הבית ספר המיוחד של הילד שלי, וחמתי באה לשם, היא גרה 2 בתים ליד, והיא יכולה כל יום לשמור לי בין 2-4 על הילדים שלי, וזה עוזר לי מאוד מאוד, ואני יכול ראש שקט. אתה לא יודע למה הקונה רוצה לקנות, והסימן שאלה שלך לגבי הקונה, אצלי זה סימן קריאה, כי לפני שהקונה מגיע... אתה מכיר את הקונה, אבל אני חושב שדיברנו על זה כבר בפעם הקודמת, לי זה מאוד ברור. למה כדאי לעשות את התהליך הזה עם מתווך? אני חושב שדיברנו על זה במספר פרקים. יש לי עוד שאלה יותר חשובה, כי אמנם מכרתי וקניתי כמה פעמים בחיים שלי דירה, אבל נראה לי שזה אחד הדברים היותר מפחידים, למרות שהיום כמעט לכל בן אדם יש קרוב משפחה או חבר ממש טוב שהוא עורך דין. אוי ואבוי. שנייה, זה השאלה שלי. כי את הדירה הראשונה שלי שקניתי, זה היה... ממש כאילו הייתי באוניברסיטה, עוד לא היו לי חברים עורכי דין, כן? עכשיו אני משפחה עיראקית, אז כולם רואי חשבון, אין לי עורכי דין במשפחה, אוטוטו יהיה לי בן, אבל באמת כאילו הסתכלתי על רמה, ואמרתי, מה אני עושה עכשיו? מי מייצג אותי? מי מייצג אותי? אין לי חברים עורכי דין, אני כולה סטודנט, כן? בדיוק סיימתי את הלימודים, מה אני עושה? וזו שאלה מאוד מאוד, כאילו, שהפריע, כאילו, מה בן אדם תמים, כאילו, שרוצה למכור, ואין לו חברים עורכי דין, מאיפה הוא הולך לעורך דין? מה, הוא מתקשר 144? אז דבר ראשון, בואו נענה על ההתחלה. לקחת עורך דין שהוא חבר או משפחה, זה הדבר הכי גרוע, שידפוק לך את העסקה. עוד הפעם, שאתה לוקח חבר שהוא עורך דין, והוא זה שהולך לעשות לך את העסקה, הוא הולך לדפוק לך את העסקה.
לא כי הוא רוצה, לא כי הוא מחפש נגדך לרעתך, כי הוא כל כך רוצה לשמור עליך ולהגן עליך, שמרוב החיבוק הזה הוא יכול לדפוק את העסקה, כי כל מיני סעיפים שאם הוא לא היה מכיר אותך ולא היה חבר שלך, הוא יכול להיות שהוא היה יותר פתוח לקבל את ההחלטות האלה, וזה גרוע מאוד. זה דבר ראשון. דבר שני, לא כל עורך דין, הוא עורך דין של מקרקעין. היה לי פעם עסקה שהוא אמר לי, לא, כן, דוד שלי הוא עורך דין, והוא ייצג אותי. אני אומר לו, אוקיי, מי זה העורך דין? לא מכיר. אמר לי שם לא הכרתי. מסתבר שהעורך דין הוא בכלל עורך דין לענייני משפחה. והעורכת דין שהייתה שם בצד של המוכר, היא הייתה עורכת דין של מקרקעין, חריפה, לא ראתה אף אחד ממטר, אתה מכיר אותה. ואז היא הכניסה לו לסעיף, לזה שהיטל השבחה חל על הקונה. עכשיו, על מי היטל השבחה חל? על המוכר. אלא אם כן. זה כתוב בחוזה. אז היא רשמה בחוזה. והוא לא ידע את זה. העורך דין של ענייני משפחה לא ידע, והיה שם היטל השבחה. והוא לא ידע את זה. עכשיו, עוד הפעם היה אסור לי לעשות את זה, ואני קורא את החוזה. אני קולט שהיטל השבחה חל על הקונה. והקונה היה זוג צעיר כזה חמוד וילד טוב, גם המוכר היה סבבה לגמרי. ואני מתקשר לעורכת דין, אני אומר לה, תקשיבי, הפלתי את היטל השבחה על המוכר, על הקונה. תקשיב, רואי, מה אכפת לי? אם הוא ישים לב ויגיד לי משהו על זה, אז נשנה. ואם הוא לא יגיד לי כלום, אז בעיה שלו, כאילו, מה? אני כמובן אסור לי להגיד שום דבר, כלום לאף אחד. ואני כאילו מתפלל הילד כזה, אתה יודע, הדירה הראשונה שלו. שהעורך דין שלו יסתכל בכלל על החוזה. שהעורך דין שלו יבין, שישאל את השאלות, אבל הוא מתעסק במשפחה, מאיפה הוא יודע מה זה מקרקעין, מאיפה הוא יודע רישום בית מישהו, הוא לא מכיר את הדברים האלה בכלל, הוא לא עורך דין, יופי, אז עורך דין, והוא הפיל אותו ב-15-20 אלף שקל שם, בהיטל השבחה. למה? על פרש. בסדר? זה דבר ראשון. דבר שני. זה דבר מאוד מאוד חשוב, זה לאו דווקא בשיטה הזאת, כי הדירה השנייה שקניתי, הבן אדם הלך לאח שלו, שייצג אותו. הכי גרוע. ומכר לי את הדירה, עם זכויות, והוא שילם בנוסף למה כאילו, אני שילמתי לו את הכסף, ואולי איזה 15% ממה ששילמתי לו, הוא העביר לעירייה, כי הוא היה חייב מס שבח. היטל השבחה. ואח שלו לא בדק לו את זה. כן, לא בדק. הוא לא מתעסק בתחום. ותחשוב שהוא היה מתעסק בתחום הזה, לא היה עולה על זה, אבל הוא היה כל כך מגונן על אח שלו, הקטן או הגדול, שהוא היה פשוט, תקשיב, זה הכי מפחיד, עורך דין מהמשפחה, אתה יודע שלא תהיה כאן עסקה, כי אם יקרה משהו מחר בבוקר, אז זה בתוך המשפחה, אי אפשר לתבוע אותו, אי אפשר, אף אחד לא רוצה שזה יקרה. דרך אגב, עוד תופעה שהרבה אנשים עם עורכי דין, שגם המוכר וגם הקונה הולכים ביחד לאותו עורך דין. למה? כי הם חוסכים שם שקל וחצי. מה הרעיון של לעבוד עם עורך דין? שעורך דין מייצג אותך ברגע שקורה משהו. לא, סתם חוזה מסודר, בוא, אתם יכולים לעשות בבית, ללכת להחתים נוטריון, הכל בסדר, סגרתם את העסקה. אתם צריכים עורך דין, שאם קורה משהו מחר בבוקר, יש מישהו שמייצג אותך, אבל אם אותו עורך דין מייצג גם את המוכר, גם את הקונה, את מי הוא מייצג? אז זה משהו שלא שווה לחסוך כאן, בשביל הנקודה הזאת. ודבר שלישי, איך אמרת, אני בחור תמים, לא מכיר נדל"ן, לא מכיר עורך דין. אם יש לך מתווך בעסקה, לכל מתווך יש קדר של עורכי דין, שיודע להתאים את העורך דין לאותו עסקה. יש לי עורך דין אמריקאי שהם לקוחות אמריקאים, ועורך דין וואח שלי לקוחות וואח שלי. כאילו, יש לי עורך דין עם בעיות של מיסוי, לעסקאות עם עבירות בנייה ומיסוי קשה. יש לי עורך דין שמתאים להכל. ודרך אגב, ברגע שאתה יודע לעבוד, ברגע שהמתווך יודע לעבוד טוב עם העורך דין, הדרך שלך לסגירת העסקה היא הרבה יותר מהירה וקלה, כי הם מדברים באותה שפה, הוא יודע איפה ללחוץ, המתווך יכול להשפיע על העורך דין, על מה כן להתמקד, על מה כן להתעקש ועל מה פחות. העורך דין מכיר את המתווך, מבין שהוא מכיר את הלקוחות שלו, ולפי זה הוא גם יודע, וזה מאוד מאוד חשוב. אני הערה אחת קטנה, דיברנו על זה כל הזמן, אנחנו מדברים על זה כל הזמן, אתם משלמים, לא יודע, 0.5% היום לעורך דין? משהו כזה, סדר גודל, בסדר? לא משנה. יש גם פחות. אתם נותנים לו כסף, נכון? מי? אתם נותנים כסף לעורך דין. הלקוחות. הלקוחות. תנו לו לעבוד. אל תתערבו לו.
כאילו, אתם משלמים למישהו, זה כמו, אתם משלמים למתווך כל כך הרבה כסף, תנו לו לעבוד, תנו לו לעשות את העבודה, תנו לו לנהל את המשא ומתן בשבילכם, תנו לו לעורך דין, לא להתחיל, כל סעיף להתחיל לקרוא ולהבין מה אמרת לו, אולי נשנה פה, תנו לו לעבוד, הוא מייצג אתכם. זה כמו שאתה תביא עכשיו מנקה לבית, ותגיד לשבי בצד, אני נקה, את לא יודעת לנקה. אתה משלם כסף לבן אדם, שיעשה את העבודה שלו. אני יכול להגיד לך, כשאני מעביר עסקה לעורכי דין, אני רוצה שהם יעבדו כמה שפחות, עוזי. אני מביא להם את הנסח טאבו, תסריט ביד משותף, תקנון, מביא להם את הכל. מביא להם הסדר תשלומים, תשלום ראשון, תשלום שני, תשלום שלישי, ומביא להם גם כן את הזמן פינוי. עכשיו תיקחו את הקובץ A4 שלכם, את הוורד שלכם, תשנו את הנתונים, תעשו קולות של עובד, ותחתמו לי את העסקה תוך יומיים 3. זה מה שאני רוצה שיהיה זה. נכון, 6 עסקאות, שהן מורכבות יותר, עסקאות בתהליך רישום, עסקאות עם יורשים, עסקאות עם שעיבודים, כל מיני כאלה, ששם באמת למתווך, גם אם הוא מאוד מאוד רוצה, אין לו מה לעשות כאן. טוב, רועי, נראה לי, אנחנו צריכים לסיים. 2%? לגבי תהליך המשא ומתן, מתי הוא מתחיל? נכון. שזה משהו שאני לוקח אותו מהשיחה הזאת, זה באמת לשים לב שכל שיחה שלנו, וכל התנהלות מול המוכר קונה, זה בעצם חלק מהמשא ומתן. מה 2% שלך? 2% שלי זה למכור לבד, זה להפסיד כסף. אם אתה מוכר לבד, אתה מפסיד כסף. אבל זה לא 2% שלך, כי זה obvious. לא, זה... אתה יודע מתי אנשים אומרים לי, וואלה, רואים, מזל שבאת אלינו, מזל שהיית אצלנו בדירה. אנשים שלא רצו לשמוע בכלל על תיווך לפני. אתה יודע? כן. מה הם אומרים לך? אחרי שהם חותמים את העסקה, והם מביאים את הצ'ק, ולא משנה מה הסכום של הצ'ק, איך הרואי שלך בברכה. תודה רבה, כל כך שמחים ומאושרים שפגשת, או שנפגשנו איתך, ושכנעת אותנו אז למכור דרך מתווך. כי לא ידענו, לא הבנו בכלל מה המשמעות. מה אנחנו הולכים לזה. הבעיה שבתיווך, אתה תמיד, התודה והערכה מגיע אחרי המהלך, ולא לפני. זה כל פעם להמציא את עצמך מחדש. וזה מה שאני אומר, מי שמוכר לבד, לדעתי, מפסיד כסף. התחילה מוזיקה? טוב. מה נאחל לנו לשבועיים הקרובים? וואי, שיהיה לנו טוב, שיהיה טוב לכולם, שנראה את כולם בבית. שיהיה טוב, עוד שבועיים יש לנו חג? איזה חג? שבועות. איזה מאכל גבינה אתה הכי אוהב? סטייק של שחר ביחד עם הגבינה צהובה. אוי ואבוי, לא חס ושלום, בית תשעה באב. לא, אני לא איש של גבינות, אבל אתה אוכל בשבועות גבינה, לא? או מאכלי גבינה? או עוגת גבינה? תקשיב, אני נשוי לקורדיה. כן, אז יש קאדה. אז אני מכינה קאדה, אני יכול על קאדה. ויש כל מיני בורקסים כאלה עם זה. גבינה. אז אתה תרעב לרגע. אז בורקס גבינה וקאדה, אז מה הכי אתה אוהב? שווארמה. כן, הכל נגמר בסוף בשווארמה. לא, צלחת חומוס. צלחת חומוס? כן. מה הקשר לשבועות וצלחת חומוס? יש לזה קשר מאוד מאוד גדול. הצלחת היא עגולה. והיא מסמלת או בורקס עגול. רגלים שהם באים והולכים. טוב, יאללה, שיהיה לנו שבועיים מושלמים. בעזרת השם, שנזכה לראות את כל חטופים וחיילים בבית, כן. יהיה ניצחון מוחלט. יאללה, יאללה, ביי.